שלום לכם מכלכליסט TV. אנחנו במוזיאון העיצוב בחולון, בפתיחתה של תערוכת דקוד, חוויית עיצוב דיגיטלית. אז מה מציגים פה בעצם? עיצוב, אומנות, דיגיטל. בואו נבדוק. נו, אתם באים? תערוכת דיקוד זו תערוכה נודדת שהגיעה מהוויקטוריה אנד אלברטס מיוזיאום בלונדון. אני חושבת שזה המוזיאון הכי ותיק והכי גדול בעולם, ואנחנו המוזיאון הכי צעיר בעולם לעיצוב. וזה חיבור נהדר, כי התערוכה הזאת מדברת על העתיד. היא מדברת על עיצוב אינטראקטיבי, זה עיצוב של הדברים שקורים לנו ביום-יום, ואנחנו לא תמיד שמים לב שהם מעוצבים. יש לנו שלוש קבוצות, קבוצה שנקראת קוד, שיושבת על הקוד הממוחשב, שלוקחת את הקודים המתמטיים והופכת אותם לתצורות צבעוניות. אינטראקציה, כמו שאמרת, אינטראקטיבי, אנשים קופצים ומזיזים ידיים ומחייכים בעיקר, שזה גם סוג של אינטראקציה. והקבוצה השלישית היא קבוצה שנקראת נט ומיועדת לעבודה ששואבת נתונים מהרשת של האינטרנט ומתרגמת אותם לעבודות לדו-ממדיות. I think it's an exhibition about making, about new kinds of creativity, because for the first time you've got scientists, engineers, artists, craftspeople working together with new technologies, new materials to make these amazing experiential pieces. And the most important thing is that the visitor is directly involved in the making. You actually can change the art form as you go around. For example, let's see. This is one of my favorites from the show. And you just point the hairdryer at the dandelion, as you can see. And it disperses. Isn't that incredible? It's amazing. Beautiful. How is it possible? Well, you have an idea, you have an imagination, you have technology, and then you try to merge these agendas into new types of designs. That's what we do the best. Yeah. What did you try to express in this work? It's an interactive landscape of light and sound. And we're very fascinated how to use technology in a smart way to make environments which are interactive to people, which are open for people's influence. אז יצרנו אוסף של 20 קוביות שאינטראקטיביות, אנשים משחקים איתם. אנשים רואים מה יש מאחורי הקלעים, זה לא קסמים מוחלטים. האינטראקציות הן פשוטות בסך הכל. כתובות על הקוביות, לדוגמה כאן כתוב נוק. אם אני נוקש, היא עונה לי. זאת קובייה שאנשים סוגרים מעגל, אני יכול לסגור מעגל עם אותה יד, אני יכול. רגע, בוא נעשה את זה ביד. אני יכול עם שתי ידיים ואני יכול עם שני אנשים. צריך לעשות לצל, וכשעושים לצל, אז היא עושה קולות של צרצרים. וכשיהיה לה יותר צל, אז יצטרפו עוד צרצרים. אני רואה שהמצלמה כרגע. מודדת את גובה היד שלי מעליה. קסם, התרגשות, הבנה ולימוד. ואני חושבת שבסדר הזה. קודם כל צריך לפתוח את הלב. ואחר כך צריך להרשות לעצמך להתנסות. ורק אחרי זה אפשר להתחיל לקרוא. כל הלייבלים בתערוכה מאפשרים לסרוק אותם עם QR code ולהמשיך ולקרוא בבית. אני לא יודעת מה איתכם, אני נהניתי. תערוכה דקוד, מה-18 לנובמבר עד ה-10 למרץ, במוזיאון העיצוב חולון. להתראות מכלכליסט TV.